שלום לכולם, לפניכם פרויקט סופי של שפת ג'אווה, מרצה ליאור חרסצ'י, מפתחים אורוקיר וליאור קורפוז. בפרויקט נדרשנו לממש אלגוריתם עם שפת פסאדוקוד לשפת ג'אווה, ובחרנו באלגוריתם BFS ו-A-star. מימשנו בהתחלה את האלגוריתם BFS. האלגוריתם משתמש בתור עדיפויות, ומוציא כל פעם מהתור את האיבר עם המשקל הכי נמוך. למשל פה, הוא בודק כל פעם, כל איבר ואיבר, הוא בודק מה האיבר עם המשקל הכי נמוך, ומשתמש בפונקציה compare to. ובנוסף, הוא בעצם בודק כל פעם, כל state, מה המרחק שלו מההתחלה. ואז בעצם משתמש במשפט פיתגורס, עם כל איבר ואיבר, ובודק מה המרחק הכולל בין כל איבר לאיבר. ובאלגוריתם A-star הוא בעצם משתמש בפונקציה ההיוריסטית, ובעצם בודק את המרחק האוקלידי בין כל state לגול. הפונקציה ההיוריסטית משתמשת גם במשפט פיתגורס, ועל ידי זה בעצם מחשבת את המרחק האוקלידי, וכל פעם הוא בעצם מגיע לגול בצורה הכי יעילה. כעת נעבור על הדגמת ריצה של המשחקים, הגוי שבנינו באמצעות SWT. נריץ תוך כדי את השרת ונגדיר שני לקוחות. נגדיר את הפורט שהוא רוצה להזין ואת הכמות הלקוחות שהוא רוצה לקבל. שימו לב שכעת השרת כרגע זה רק מאזין. ברגע שהלקוח מפעיל איזושהי משימה, השרת ישר פועל. ברוכים הבאים לפרויקט שלנו. יש לנו פה שני משחקים על ידי לחיצת הכפתורים. אתה יכול לבחור או את המייז או את הסקי. נתחיל קודם עם המייז, נבחר A-star, נשים את זה שנייה בצד, נפתח פה עוד משחק כדי שנוכל להראות לכם איך זה בעצם עובד במקביל. יופי, הדמות שלנו היא בעצם, יש לנו פה את הסופר מריו, והמטרה שלו זה להגיע ליעד, היעד שלו זה איזושהי חבילה. בואו נלחץ על הכפתור סולב, כפי שאתם רואים הוא כבר התחיל לזוז, זאת אומרת שעכשיו השרת פועל והוא מציג לו את הפתרון. ברגע שהוא מגיע לחבילה הוא מקבל איזושהי הפתעה, והנה אתם רואים שנפתחה לו עוד חלון שאומר שהוא קיבל את הנסיכה. אסביר לכם קצת על הכפתורים פה. יש לכם פה כפתור New שהוא בעצם מחדש לכם כל פעם את המשחק. שימו לב שהוא תמיד עושה אותו רנדומלי. יש לכם גם את האפשרות לשחק עם המקשים, להכניס מקשים. המשתמש זאת אומרת יכול להכניס מקשים. אם באיזשהו שלב השחקן מתחיל להתייאש, יש לו את האפשרות לעשות סולב, מכיוון שהשרת עדיין פועל. בואו נראה שהוא באמת מגיע ליעד. יופי. עכשיו אני סוגר את החלון ואני מוכיח לכם שקיימת יציאה מסודרת ולא נשארים ת'רדים שרצים ברקע. כפי שאתם רואים, מצב התחלתי, השרת היה מחובר. אתם רואים שאין פה ת'רדים שרצים, הכל פה טרמינט. נריץ עכשיו את המשחק השני. הסבר קצר על המשחק השני. יש לנו פה משחק סקי שבעצם הדמות תמיד יורדת למטה, והמטרה של הדמות זה להגיע לדגל. ואם נגיע לדגל, אופס, הנה, אם הוא מגיע לדגל אז אתה עובר שלב שני. אם אתה לא מגיע לדגל אז אתה מקבל את החלון הזה שלא הגעת לדגל. נעשה לו ניו.
נמשיך קדימה ונאמר כמה מילים על הדיזיין עצמו. הדיזיין עצמו משתמש בכמה מודלים הנלמדים בקורס שהם בעיקר Strategy Design Pattern, Factory Design Pattern וה-Singleton Pattern. Strategy Design Pattern הוא מודל שמשמש כאשר יש לנו אלגוריתמים או מתודות מרובות עבור משימות ספציפיות, והלקוח מחליט על ביצוע בפועל לשימוש בזמן ריצה. מעבר לזה נעשינו שימוש גם במודל אלמנט מאוד חשוב, ה-MVP, Model View Presenter, מודל שמייצג בעצם את כל הפרויקט. מכיוון שה-MVP מדובר על הפרדה בין שכבות על ידי ביצוע של layers, כלומר יש לנו שכבת המודל, שכבת ה-View ושכבת ה-Presenter. אם עכשיו נלך לפרויקט שלנו, לצורך העניין, המשתמש עכשיו בחר ב-Maze Game Window, עשה שינוי, זאת אומרת בלחיצת כפתור ימין, עשה Notify Observer, הלך לפרזנטר, הפרזנטר עכשיו מעדכן את המודל, המודל הולך ל-My Model, My Model עושה את כל השינויים שהפרזנטר רוצה, חוזר שוב לפרזנטר ומעדכן את ה-View. פה בעצם ב-View הוא שינה כבר את כל המצב של הלוח וקיבל את מה שהמשתמש רצה. כעת נמשיך לצד השרת. ברגע שאנחנו רוצים לפתור את הבעיה, אנחנו עושים Select Domain, לוחצים על Solve, ואז הקליינט שלנו שולח לסרבר את הבעיה שהוא רוצה לפתור. הוא שולח את זה דרך ה-My Model. ואז הוא מפעיל את הפונקציה שבעצם פותרת, שעושה Solve, שולחת את הבעיה, את כל הפרמטרים של הבעיה, או BFS או A* והדומיין, ואז הוא מקבל פה את הסולושן, את כל המקשים שהוא צריך לעשות, up, down, left, right. הוא שולח את הבעיה לסרבר, והסרבר מאזין, ואז הוא בעצם מקבל את הבקשה, מקבל את הבקשה, הוא מחזיר לקליינט את הבקשה, הקליינט מקבל את הסולושן, את הצעדים, שזה סוג של string, ואז ב-Maze Game Window הוא בעצם מקבל את הרשימה של הצעדים שהוא צריך לעשות, זה נכנס אליו ל-Actions, ואז הוא בעצם מפעיל הולך לפרזנטר, הוא עושה Change, ואז בעצם הפרזנטר מזהה את זה כאילו השחקן בעצם הקליד את הפעולות האלה שהשרת הכניס, ואז הוא בעצם מבצע את הפעולות כמו בעצם שהמשתמש זז עם העכבר או עם המקלדת, ואז הוא באמת זז לפי הצעדים שהוא צריך לעשות בשביל להגיע ליעד. הגדרנו פה גם טיימר שבעצם מזיז את הצעדים בקצב של 200 מיליסקנד, ואז הוא זז ב-200 מיליסקנד ליעד. אז זהו זה, תודה רבה שצפיתם, להתראות.